ריטואלים מוזרים התפתחו באל הרכיב. המדינה הורסת יישוב. פעילים באים לתמוך. תושבים בונים מחדש. חלק מצעדי המחול קבועים מראש. מצלמים עצב ושברים, מראיינים תושבים. שמתם לב שאנחנו בדרך כלל שומעים גברים? אורלי אלמי, רקדנית ואקטיביסטית, פתחה בפנינו שער לאפשרות אחרת. הזדמנות לשמוע את קולן של נשות אל הרכיב. מתוך העבודה שלי בארגוני זכויות אדם בארץ, בעיקר בכפרים הבלתי מוכרים בנגב, עסקתי בשנים האחרונות בנושא הריסות הבתים, וכשבאתי להתעסק בכוריאוגרפיה, במחול, בנושא גדול יותר שאני מכנה אותו מקומות של כאב, התחבר לי שהמקום הראשון שאני רוצה להתעסק בו הוא שאלת הריסות הבתים, בעיקר עבור אישה שרואה את ביתה נהרס. לאחר ההופעה, הן התאספו לדבר על המופע ועל ההתמודדויות הניצבות בפניהן. כשסיימו והתיישבנו לשוחח, רשמי המופע עדיין נקרו בפניהן. לא, זה ממש, ממש, כלומר, התרגשה, ובגלל ככה היא נכנסה, כלומר, להלם וקצת ל... כי אנחנו פה יושבים על בית שהוא הרוס, והיא פה, גרה פה, ובית שלה פה, נהרס הבית שלה 4 פעמים, וכל פעם, כלומר, היא נכנסת לדכאון ולעצבים, ותראה, אחרינו זה ממש את ההריסות, מה שאתה רואה. אני יכולה להגיד שהיא אישה שהרגישה, כלומר, היא הרגישה במה שקורה לנו, אבל להגיד שהיא ממש חלק מהמאבק, אני אומרת שלא, היא לא חלק מהמאבק, כי יש לה בית, יש לה, אף אחד לא הורס אותו, יש לה בית, יש לה אדמה, אף אחד לא מתקרב אליה בתור שהיא יהודייה. זה טוב ממנה, מה שהיא עשתה זה טוב. אני לא אומר שזה לא טוב, אבל אנחנו צריכים הרבה הרבה דברים, לא רק את זה. כן, זה מה שחייב להיות. אחת הבחירות שעשיתי בתהליך העבודה היה לקחת אישה שצופה בבית שלה נהרס. ובהקשר הזה עניין אותי במיוחד לשמוע מה נשים שצפו בבית שלה נהרס חושבות על העיבוד הזה. עזר קצת אחרי גם שהיא עושה דיאלוג עם, בשיחה עם האנשים, וגם ההסבר שלה על, על המופע, מה הוא אומר, על מה הוא אומר, ואיך האנשים עצמן מרגישות ברגע שהן רואות את המופע. הדיאלוג שאורלי פתחה העיר בפני הצדדים נוספים בתגובות הנשים להרס בתיהן. הן ראו רק חלק מסוים, פן מסוים מעצמן, ושהן הרגישו עוד כל מיני דברים שלא הצגתי. למשל, הן סיפרו שההריסות החוזרות ונשנות של הכפר חיזקו אותן בתחושה שלהן, בהתנהלות מול המדינה. ובאמת, בערב הזה שמענו קריאה של נשות אל הרכיב לסולידריות שבדרך כלל לא מזדמן לנו לשמוע. שיהיה 100 אישה יהודיה שיצאו גם וידברו, כי כולנו בסוף נשים. והיא תרגיש שזה מה שנהרס בית של אישה כמוה, שיש לה ילדים, יש לה הכל. וזה מאוד חשוב, את המעמד הזה.